שלום דני, כאן אנחנו בעמוד 109 בחלק א' של כיתה ז', באפשר גם אחרת, מתרגלים עכשיו כינוס איברים דומים, ותרגיל 51 אומר לי כזה דבר. לפניכם שני טורים של ביטויים אלגבריים. התאימו לכל ביטוי מטור א', ביטוי שווה מטור ב'. שמה שאני רואה, קודם כל אני אתחיל את אלה לפי הסדר, אחר כך אני סתם ממתח קווים. x ועוד x ועוד x ועוד x, זה כמו עוגה ועוד עוגה ועוד עוגה ועוד עוגה, זה 4 עוגות, 4 x'ים. x ועוד x ועוד x, 3 x'ים. x ועוד x, 2 x'ים. ו-x, 1, 2, 3, 4, 5 פעמים x, 5 פעמים x זה כמובן 5 x. עכשיו סתם למתוח קווים, אני רואה 3 x עם 3 x, 2 x עם 2 x, 4x עם 4x ו-5x עם 5x. תרגיל 52. כנסו איברים דומים וכתבו ביטויים שווים. אוקיי, אז גם כאן אני מסתכל תמיד על המקדמים, 3 ועוד 4. הסוג אותו דבר זה x'ים, זה כמו 3 עוגות ועוד 4 עוגות, 7x'ים. 5a ועוד 5a, 10a. 2x ועוד 3x, 5x. 7y ועוד y, שימו לב, הם גם עוזרים לנו ש-y זה בעצם 1y, נוסיף כאן 1, אז 7 ועוד 1 זה 8y. הלאה, 2a ועוד 8a, 10a. כאן, אני רואה עדיין זה x'ים עם x'ים, 5 ועוד 13 הם 18, ואז אני מעתיק את הסוג של הביטוי, זה x. 9x ועוד 4x זה 13x. גם כאן 9 ועוד 6, 15y. 4 ועוד 2 הם 6, ועוד 5, 11x. 4a ועוד 3a, 7a. גם כאן הם מזכירים לי שוב ש-a זה בעצם 1a, אני מוסיף כאן 1. 6 ועוד 5 הם 11, ועוד 1, 12. זה 12a. הלאה, 3m ועוד 5m זה 8m ועוד 4m 12m. נמשיך, 21 ועוד 8 29 ועוד 11 זה 40. אז נרשם 40 x'ים. 4x ועוד 2x זה 6x ועוד 4x הם 10x. גם כאן הם מזכירים לי ש-x זה בעצם 1x. ואז 1 ועוד 8 ועוד 1, 10x. אז זה היה תרגיל 52. אוקיי, הגענו לשלב אחד יותר מתקדם, אז תשימו לב מה הולך כאן. אני הגדילתי טיפת העת. כאן אני רואה שיש לי 2x'ים עם 5x'ים, וכאן יש לי מספרים 21, 15. מבחינתי זה כמו 2 קופסאות ועוד 5 קופסאות. וכאן זה כמו 21 תפוזים ועוד 15 תפוזים, שני סוגים שונים לגמרי, אני מחבר את ה-x'ים עם ה-x'ים, זה לי 7x, ותפוזים עם תפוזים, 21 ועוד 15 זה 36. הלאה, פה אני רואה רק 3x, ומבחינת המספרים אני רואה 58 ועוד 14 ועוד 72. 58 ועוד 14, 72, ועוד 72 זה 144. גם כאן בואו נראה x'ים עם x'ים עם x'ים, 2 ועוד 2, 4, ועוד 4, 8 x'ים, והמספרים לבד הזה ועוד 160. נראה הלאה, 94 פחות 3, 91, 18 x'ים פחות 5 x'ים, זה 13x. x ועוד 3x, 4x, 10 מינוס 2 פלוס 8. 8x ועוד 4x זה 12x, אין פה חדש. וכאן אני רואה x'ים עם x'ים, 11 פחות 5, 6, ועוד 2, 8x'ים, ואז ועוד 4. 6y ועוד 2y זה 8y, ועוד y זה 9y, נכתוב 9y, ו 9 ועוד 81 זה 90. נמשיך. 32 ועוד 16 הם 48.
x ועוד x זה 2x. הלאה, 56 ועוד 49, איך אני מחשב את זה בראש? אני אומר 50 ועוד 40 זה 90, 6 ועוד 9 15, ביחד זה 105, 3x ועוד 4x 7x. נמשיך לפה, 15 ועוד 91 זה 106, ועוד 38 זה 144. 2x ועוד 2x הם 4x. עוברים לשורה האחרונה, 10x מינוס 3x זה 7x, ועוד 9x זה 16x, 14 ועוד 18 הם 32. ותרגיל אחרון, 54. מה שאותו דבר, אותו דבר, 7x ועוד 3x הם 10x, ואת ה-250 אני סתם מעתיק. הבא בתור זה 14a ועוד 5a, שזה 19a, 72 פחות 30 זה 42. 15y מינוס 7y זה 8y, ו-48 הוא נותר לבד כמספר, אני אעתיק אותו. x'ים, נתחיל, 5x ועוד 6x, 11x'ים, פחות x, שזה כמו 1x, נותן לי 10x'ים, ועוד 72. טוב, עכשיו הגענו למשהו קצת יותר מורכב, יש לנו פה 3 חמישיות ועוד עשירית, אז אני אזכיר למי שלא זוכר, 3 חמישיות ועוד עשירית, קודם כל מכנה משותף זה 10, אז את זה אני מכפיל ב-2, כדי להגיע מ-5 ל-10, אם אתם זוכרים, מכפילים ב-2, 3 כפול 2, 6, את זה אני לא מכפיל בכלום, אז זה ועוד 1, יוצא לי 7 עשיריות. אז זה 7 עשיריות, ואז אני מוסיף x. הלאה, x ועוד 1.5, ועוד חצי x, סליחה, זה 1.5x'ים, ועוד 8. 8 נסתם מעתיק, זה וזה, זה 1.5. 8x פחות 6x, 2x, 12 ועוד 24, הם ביחד 36. 2x'ים ועוד 9x'ים זה 11x, 133 פחות 10 הם 123. נמשיך, 3x פחות 2x זה 1x, ועוד 5x זה 6x. 7 ועוד 66 הם 73. ונמשיך הלאה כאן, אני רואה a, a ו-a, 12a פחות 9a זה 3a, ועוד 3a הם 6a. 42 ועוד 18 הם ביחד 60. זה היה עמוד 109.